במהלך השעות הבוקר שמענו על פיגוע קשה שהתרחש באזור מעלה אדומים. באותו רגע הבנו שזהות המחבל מאזור בית לחם. פעלנו במהירות להגן, לעבות את כל הכוחות שלנו במרחב. תחקרנו את האנשים בשטח והבנו שמדובר במידע ישיר ועקיף שקשור לפיגוע עצמו. מתחילת מלחמת חרבות הברזל, חטיבת עציון פעלה בדייקנות לצורך מיגור הטרור ותשתיות הטרור במרחב, ואנחנו כאן גדוד תבור כדי להגן על התושבים, על העוברים והשבים בגזרה, וכמובן לסייע בכל מאמץ המלחמתי שנמשך עד היום.